תראו מה זה, תראו מה זה את הבן של מילו. זה גוף של פיגומים, לא של מכון כושר. לחיים! לחיים! תקשיב אשר, עד שאני על הרגליים אתה כל יום בעסק. אמרת? לא הכל זה לימודים. תשאלו את ההורים שלכם עם הילד שבתוכם עדיין חי. כשהוא כבר מת. לקס פיגומים זה כבר לא מילו לקס. זה אשר לקס. למה לנו אתה לא עושה גם שיעור ככה בספרייה באווירה טובה? ילדים יש לכם? תחשוב שעוד לקחת את האנשים שאתה אוהב הכי הרבה בעולם. אשר, תשתדל להיות עם פחות קוצים עליך. אתה מבין מה אני מדבר איתך? מה זה אומר שיש לבן אדם קוצים? שאין לך רגע אחד של כזה מנוחה, שאתה כל הזמן מוטרד. יש לך בדיוק שבוע לצאת מהמקום הזה עם תעודת בגרות. אתה אומר לי, אתה עובד? לראות לך יושב קורא על התחת שלך, אל תגיד לי. תוריד את הספר. אני למה שאני צריך? עוף מפה! עוד מעט תגמור ללמוד. תגיד לי את האמת, תפתח ספר. תקרא שיר, תקרא סיפור. תעשה משהו.